אני בזמנו, לפני הרבה שנים, למדתי נהיגה. המורה נהיגה שלי היה יהודי מבוגר באזור גיל 80. הוא היה בן 80, ואני הייתי אז צעיר לימים, והוא לימד אותי הרבה שיעורי נהיגה, שיעורים כפולים. ואחד השיעורים הראשונים שהוא לימד אותי זה, כשאתה נוסע בכביש, הוא אמר לי, אל תסתכל על המכונית שלפניך. תסתכל תמיד לנקודת מרחק הכי רחוקה שאתה יכול. תפוס נקודה רחוקה. כמה שאתה יותר יכול לתפוס נקודת ראייה רחוקה, ותיסע עם הנקודה הזאת. אומר לי, ברגע שאתה תיסע בכביש והמבט שלך יהיה למכונית שלפניך, מטר קדימה, הנסיעה שלך נהיית נסיעה לא יציבה. אתם בטח מכירים את זה שיש נהגים כשאתה נוסע איתם, אתה מרגיש רגוע בנסיעה, תענוג, איזה נהג, משהו מיוחד. אתה יכול לישון, אתה קם, יושב, מה שאתה רוצה, אתה עושה, אתה יודע, אתה בידיים טובות. יש נהגים, אתה לא, אתה רועד על הכיסא, אתה רועד מפחד. הבן אדם לא רגוע. אתה רואה שהנסיעה לא רגועה. אתה כל רגע מפחד שיקרה משהו. אמר לי המורה נהיגה, אחד הדברים החשובים ביותר בנהיגה, זה כשאתה נוסע לא להסתכל על המטר שלפניך. קח לך מבט ארוך טווח. תתפוס לך מרחק ראייה כמה שיותר רחוק, ותסתכל במצב כזה שאתה רואה מהמקום שלך, 50, 60, 100 מטר קדימה. ואז זה משפיע על היציבות של הנסיעה שלך. זה מובן או לא? זה המורה נהיגה, היה אז בגיל 80, ועד היום אני זוכר את השיעור הזה, רק מה? צריך לדעת שהשיעור שהוא מסר על נהיגה, זה כלל לא רק נכון בכביש, זה כלל עוד יותר נכון בחיים שלנו. יש אנשים שמתנהלים בחיים, והראש שלהם זה מטר אחד קדימה בלבד. הוא רואה רק פה, רק את המטר שלפניו. זה הוא, והוא מתנהל ככה. אתם מבינים מה שאני אומר? אני אתן לכם דוגמה. יש אבא, שהוא נמצא בבית, ויש לו ילד בן 8. והוא שומע צעקות מהחדר ילדים, הילד בן 8 נתן מכות לאחותו. תן לה מכות, מרביץ לה, והיא צועקת. האבא עוזב את הכל, ניגש לחדר ילדים, ומתחיל לצרוח עליו. מה זה המכות האלה? אתה לא תרים פה מכות בבית הזה, אני פה אבא, אני פה אבא, אני חנך, לא אתה. בום, שאגות, תצא מכאן מהר. תופס קצר את העסק, תצא מפה. חכה, אתה עוד שלם על זה ביוקר על המכות האלה. אתה לא תרים פה מכות על אחותך. הילד יוצא מהחדר בבושת פנים. אחרי 5 דקות, זה ערב כבר, כן? אחרי 5 דקות, עכשיו הגיע הזמן לאכול ארוחת ערב. קדימה, כנס למטבח לאכול. כנס למטבח לאכול. אתם מכירים מה זה ילדים? ילדים עד שהם באים לאכול, הכל הזמן, מורחים את הזמן, הכל נמרח איתם. אז עד שהילד בא מהמקום שלו למטבח, לוקח עוד איזה כמה דקות טובות. ואז האבא רואה שהוא מורח את הזמן ולא בא למטבח. תגיד לי, כמה פעמים צריך להגיד לך להיכנס למטבח? כמה פעמים? אני רוצה לדעת. כנס הרגע. תקרית שנייה. הילד התיישב לאכול. ילדים אוכלים ארוחת ערב. אתם ראיתם פעם איך הם אוכלים? נהיה גשם על כל השולחן, רצפה, הכל מתפזר. הם לא גומרים את האוכל, כן גומרים, מורחים את הזמן, פטל נשפך על הרצפה. ואז אבא מגיע למטבח, רואה איך שכל השולחן זרוע והפטל על הרצפה. תגיד לי, אתה נורמלי?
מה, אתה ילד קטן שצריך להשגיח עליך איך אתה אוכל? ואז עוד פעם צעקות, איך אתה אוכל? יאללה, תגמור כבר את האוכל, כנס למקלחת. תקרית שלישית. גמר לאכול? אתם יודעים שילדים לא אוהבים להתקלח? לא אוהבים להתקלח. להכניס אותו למקלחת זה גם חתיכת סיפור. ואז עוד פעם צעקות על המקלחת. כשהוא נכנס כבר הצלחת להכניס אותו למתקח, הוא נתקע שם. לא יוציא מהמקלחת. עכשיו עוד פעם צעקות, תצא כבר, תגמור. גמר להתקלח, תעלה למיטה, עוד סיפור. עלה למיטה, לא נרדם. עוד סיפור, ואז בקיצור, קרוב לשש תקריות תוך ערב. אתם יודעים ממה זה נובע? זה התנהלות של כאן ועכשיו. זה אבא שהמבט שלו על החיים, זה כאן ועכשיו. עכשיו הילד הולך מכות עם אחותו, אני צריך לדאוג שהילד הולך מכות עם אחותו. עכשיו צריך לקחת אותו לארוחת ערב, אז לקחת אותו לארוחת ערב. אחר כך צריך לקחת אותו למקלחת, לקחת אותו למקלחת. זהו, ככה זה עובד. זה אנשים עם הראש באדמה, באדמה, לא יותר מהאדמה. יש סוג התנהלות שונה לגמרי. הילד בן 8, תקשיבו טוב, כי זה יסוד ענק שבענקים. הילד בן 8. האבא אומר לעצמו כך, אני לא מצפה עכשיו לתוצאות מהבן שלי, ממש לא. אני רוצה לראות תוצאות אצל הבן שלי בעזרת השם, בעזרת השם, תופס לעצמו נקודת זמן רחוקה. בוא נגיד בר מצווה. מגיל 8 עד בר מצווה, כמה שנים יש? 5 שנים. אומר האבא, אני רוצה להציב לעצמי מטרות, מה אני רוצה להגיע עם הבן שלי. בוא נראה. עד הבר מצווה, מה אני רוצה להשיג שיהיה לי עם הבן שלי? דבר ראשון, אהבת תורה. שיוהב ללמוד, שיוהב ללמוד. יש כאלה הורים שהם דואגים שהבן שלהם ילמד תעודה, תעודה, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. מגיע החופש, הילד לא פותח ספר. לא סובל לימודים, לא סובל את זה. מה הרווחת? כל התעודה טוב מאוד, אבל הבן שלך שונא לימוד. זה בדיוק ההפך ממה שיהודי צריך להתחנך. יהודי לא מספיק לחנך אותו לידע. יהודי זה עם הספר. אנחנו עם של לימוד. אנחנו עם שכל החיים אנחנו בלמידה. תלמיד חכם. גם כשהוא חכם הוא ממשיך להיות תלמיד. זה יהודי. אז מה חינכת את הבן שלך? הוא הוציא 100 במבחן והוא שונא את הלימודים. מי צריך כזה חינוך? אומר האבא, אני, השאיפה שלי, היום הילד שלי בגיל 8, בעזרת השם, גיל 13, אני רוצה להביא אותו למקום, יש לי 5 שנים, שאני לוקח אותם כפרויקט, להביא את הבן שלי בעוד 5 שנים, כשהוא יהיה בר מצווה, לאהבת תורה. לא רק אהבת תורה, יש לו עוד נקודה שהוא רוצה להשיג עד גיל 13, אהבת תפילה. יש כאלה ילדים יודעים להתפלל 3 תפילות ביום, הכל טוב. אבל זה מתוך פחד, מתוך כפייה, לא מתוך שהוא באמת נהנה לדבר עם השם. האבא לא חינך אותו לאהוב את התהליך הזה, את המעמד הזה. לדבר עם השם, לדבר עם אבא. זה נקודה שנייה שהוא לוקח על עצמו להביא את הבן עד הבר מצווה. נקודה שלישית הוא אומר עבודת מידות. אני רוצה גם שהבן שלי עד הבר מצווה יהיה בחורצ'יק שיודע לוותר, יודע לתת, יודע להגיד את המילים היפות, להחמיא, להגיד... מידות, עבודת המידות, ואחרון אחרון חביב שהוא הציב לעצמו עד הבר מצווה, ללמד את הילד להיות נקי ומסודר. מה זה נקי ומסודר? שהחדר שלו יהיה נקי. שידאג, הוא דואג, הוא אחראי על המיטה שלו, על הקרית, על השמיכה, על הצחצוח שיניים, על המקלחת. תמיד להיות נקי ומסודר.
ארבעה נקודות שאבא מציב לעצמו, תודה, מציב לעצמו עד גיל בר מצווה. 5 שנים. זה דבר שהוא בלתי ניתן להשגה או שאפשר להגיע לזה? 5 שנים של השקעה, למה לא? בטח, קח את הזמן. תתחיל לעבוד, אבל יש לך זמן, 5 שנים. עד גיל בר מצווה להגיע לכאלה הישגים, אני חושב שזה מתנה לכל אבא. עכשיו אני חוזר איתכם. מה קורה לאבא שהנקודת יעד שלו עם הבן שלו היא לא כאן ועכשיו, אלא עוד 5 שנים בבר מצווה שלו. ועכשיו הבן שלו בן 8 נתן סתירה לאחותו בערב, פרק אותה. איך אתה מגיב? איך עכשיו האבא הזה יגיב? כשהוא בעצם הציפיות שלו מהבן הם לא עכשיו, הם להביא אותו בגיל בר מצווה למקום הטוב. אתם יודעים מה שיקרה בשטח? הוא ילך לחדר, הוא יקרא לו, בוא, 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 בוא מותק, בוא, בוא, בוא מותק. נו, באמת. די, לא מתאים, מה זה הדבר הזה? למה אתה לא צועק? למה אתה לא מתנפל עליו? למה אתה לא משתגע עליו? מה התשובה שלו תהיה? להשתגע? אני עכשיו בתקופה של בנייה. אני לא משתגע, יש לי 5 שנים לעבוד עם הילד הזה. אז אני לוקח את הזמן. אני מבין שבאמצע יהיו תקריות ותקלות ובלגנים, אבל אני עכשיו לא מצפה לכלום. הנקודת יעד, הנקודה ששם אני בודק את עצמי אם הגעתי למשהו או לא, זה לא כאן ועכשיו, זה בעוד 5 שנים. רבותיי, זה יסוד פצצה. איפה זה כתוב? זה משנה מפורשת במסכת אבות. איזה הוא חכם הרואה את הנולד. מה זאת אומרת? גולם כמוני רואה כאן ועכשיו. למה אני משתגע כל פעם מחדש? מה קורה לי? מה עובר עליי? הנורמלי, אדם נורמלי, זה כאן ועכשיו. כולנו בטבע שלנו רוצים להשיג תוצאות בכל תחום, בחיי הנישואים, בחינוך ילדים, בעבודה, בכל עסק שאתה מתחיל אותו, אתה רוצה לראות הרגע את התוצאות, הרגע, כאן ועכשיו. אומרת המשנה, זה לא הכיוון החכם. איזה הוא חכם? אתה יודע מה זה נקרא כיוון חכם? הרואה את הנולד, שהוא מסתכל על נקודת עתיד, והוא אומר לעצמו, אני עכשיו לוקח שנה, שנתיים של עבודה, ותוצאות אני רוצה לראות רק בעוד 2. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, לא אהב ללחם, לא שמה למה.